חדשות הערב. מתקפה חסרת תקדים של ביידן נגד נתניהו. Could have made that clear. I'm hopeful the prime minister will act in a way that he can try to work out some genuine compromise. ראש המל"ל הנגבי עונה לנשיא בריאיון לכתבתנו. יש כאן סוג של מעורבות שהיא די חריגה, כי בסך הכל מדובר חקיקה ישראלית. סיכול הפיגוע האיראני ביוון, שליחנו באתונה במסעדה הישראלית שהייתה על פי החשד אחד היעדים למתקפה. הרגשנו בבית לרגע שאתה שומע על איזשהו איום. זכאי או אשם, אחרי יותר מ-16 שנה, מחר, הכרעת הדין הדרמטית בפרשת זדורוב. יש התעניינות ציבורית חסרת תקדים. השיפוט באיזשהו מובן עבר לעם. התאום בין ההסתדרות לסביבת ראש הממשלה בפרשת השביתה שהסתבכה. מיד מיכאל שמש עם פרטים חדשים על המעורבות של שרה נתניהו. השביתה, אני אגיד לך, השביתה חוקית, אני אשקם. יש סכינים, יש נשקים. אחד ממפגיני הימין שנעצרו על ידי צוות הקילה של השבק בחשד לתכנון פגיעה באנשי שמאל, בשיחה עם כתבתנו. תקשיב, חביבי, יש לך פה טעות, זה הרוח שטות ומעשה קונדס. וגם, שבוע בדיוק לליל הסדר, המס אומנם יורד, אבל אל תבנו על הוזלה במחירי השתייה. המחירים לשתייה מתוקה כבר ירדו? שמעתי גם אני, אבל לא בטוחה טוב, שלום רב לכם. משבר חסר תקדים ביחסי נתניהו והממשל האמריקני, כשהנשיא ביידן רומז כי דמוקרטיה היא לא עניין פנימי, הוא מנמיך ציפיות ואפילו מוריד אותן כמעט לחלוטין ביחס להזמנת ראש הממשלה נתניהו בזמן הקרוב לבית הלבן. ראש הממשלה נתניהו אומר היום, לא נקבל החלטות על סמך לחצים. אנחנו עם כל הכותרות והפרשנויות של כתבנו ופרשנינו ורוצים לפתוח איתך, גילי כהן, כתבתנו המדינית, כשהבית הלבן לא מרקח את המסר ולא נסוג לאחור מהדברים. ממש כך, הבית הלבן פשוט לא נסוג מדבריו של הנשיא האמריקני ג'ו ביידן, ואפילו חוזר על העמדה שמשמיע הנשיא בצורה תקיפה. גורם אמריקני אומר לנו לפני זמן קצר, דברי הנשיא פשוט מהדהדים את המסר שאמרנו כל הזמן, צריך פשרה. האמת היא שדברי הנשיא אמרו עוד כמה דברים, בין היתר העובדה שראש הממשלה נתניהו לא מוזמן בעת הקרובה אל הבית הלבן, והם אומרים עוד משהו אמריקנים. הם מתייחסים לביקורת שנשמעת בקרב שרים בליכוד, חברי כנסת בליכוד, על הממשל האמריקני. משפט מאוד מעניין שאומר לי גורם אמריקני, מגדיר את זה שזה חשוב כמו קליפת השום, אם צריך לתרגם, או במילים אחרות, פשוט מחליקים מעליהם את הביקורת שנשמעת בישראל. הם מעדיפים לעבוד מול ראש הממשלה, מול הצמרת המדינית כאן בישראל. זה כולל בעיקר את השר דרמר, את ראש המל"ל צחי הנגבי, שאיתו אנחנו יושבים היום לראיון בלעדי. וגם הוא, האמת, משמיע ביקורת מרומזת על דברי האמריקנים ועל הפעילות האמריקנית. מודה שיש פה עיסוק חריג של ארצות הברית במתרחש בענייניה הפנימיים של ישראל, אבל באותה נשימה מודה, לא רק האמריקנים מוטרדים, כמעט כל ידידינו מוטרדים מהמציאות שמתרחשת כאן בישראל. וזה כנראה אומר דרשני, הנה קטע מתוך הרעיון ששודר במלואו הערב במהדורה. אתה חושב שארצות הברית מתערבת בעיניך יתר על המידה בענייני הפנים של ישראל? יש כאן סוג של מעורבות שהיא די חריגה, כי בסך הכל מדובר בחקיקה ישראלית על בסיס הכרעות של אזרחי ישראל בבחירות, אבל עובדה היא שזה לא רק הממשל האמריקאי, אנחנו שומעים מכל מנהיג שהוא ידיד ישראל, כולם רוצים שהסאגה הזאת תהיה מאחורינו, ורק ידידים חושבים על טובתנו כשהם אומרים זאת. בהמשך לדברים האלה, נתן גוטמן, אנחנו אליך עכשיו, כשהאמריקנים הולכים עד הסוף עם המסרים התקיפים האלה ששומעים מהם. כאן מיכל, בבית הלבן מדגישים גם בשיחות עם הישראלים שניסו למצוא איזשהו נוסח של פשרה, הם מדגישים שדבריו של הנשיא ביידן, למרות שהם הפתיעו את הממשל ולמרות שהיו בוטים יותר מכפי שהיה קו המסרים הרשמי, אומרים, הדברים האלה משקפים את החשיבה שלנו ואנחנו לא מתכוונים לסגת מהם, כפי ששמענו גם מגילי לפני דקות אחדות. מעבר לקריאה הזאת לפשרה ולהידברות והסכמה רחבה בעם, יש עוד משהו חשוב שמציינים בדברים של הנשיא ביידן, בעצם את הרצון שלו לראות את החקיקה הזאת מבוטלת. זהו הפתרון המועדף מבחינת האמריקנים. כן, הם יסכימו גם לפשרה
אם תושג כזאת, אבל מבחינתם עדיף לוותר ככל האפשר על הנקודה הזאת. ההזמנה של נתניהו אינה על הפרק, הנקודה הבאה אליה מסתכלים גם ישראלים וגם אמריקנים כאן בוושינגטון, אם יקרה בחגיגות יום העצמאות ה-75 של ישראל, האם ארצות הברית תשלח נציגים רשמיים לחגיגות? בינתיים אין אף אחד, זאת תהיה נקודת המבחן הבאה. על היום הדרמטי הזה ביחסים שהחל בהתבטאות של הנשיא ביידן, בכתבה שהכנו. ימים של עלייה מתמדת במתיחות הפכו בין רגע למשבר של ממש אחרי התבטאות אחת של הנשיא ביידן. Like many strong supporters of Israel, I'm very concerned. And I'm concerned that they get this straight. They cannot continue on this road. And I've sort of made that clear. ביידן היה ישיר ומפורש יותר מכל דובריו, שגריריו ועוזריו, לא רק קריאה לפשרה ולהידברות, אלא גם אמירה ברורה באשר לתוצאה הרצויה. So what do you hope the Prime Minister will do on that particular law? I hope he walks away from it. דבריו של ביידן באו בתום יום של ניחושים אשר להזמנה אפשרית של ראש הממשלה נתניהו לבית הלבן. הנשיא בחר להבהיר שהוא אינו מתכוון להעניק את המתנה הזאת לנתניהו. לשם השוואה, השגריר האמריקני לישראל היה זהיר הרבה יותר בעניין זה אתמול. Now that the table is clean, the White House invitation is waiting under the door. listen. At the end of the day, I said 2 months ago, the Prime Minister will come, obviously come to Washington. President Biden just voiced fresh and rare concern over Israel's proposed judicial overhaul. We're not interfering. They know my position, they know America's position, they know the American Jewish position. דקות אחדות אחרי שסיים ביידן לדבר, ניתן האות למתקפת הנגד בישראל. ראשון היה שר מיקי זוהר שצייץ, עצוב שגם הנשיא ביידן נפל קורבן לפייק ניוז שהופץ בישראל כנגד הרפורמה המשפטית המוצדקת שלנו. בתוך דקות מחק זוהר את הציוץ והחליפו בנוסח מרוכך. הלב נשבר לראות כמה נזק נגרם לישראל מכל הפייק ניוז שהופץ בקשר לרפורמה המשפטית המוצדקת שלנו, כתב זוהר. סגן יושב ראש הכנסת ניסים וטורי בחר להמשיך במתקפה. אנחנו צריכים להסתכל מתוך משקפיים ישראליות ובמה שטוב לנו. גם בצוק איתן אובמה החליט לעשות אמברגו נשק על ישראל. חיילים ישראלים נהרגו בזכות האמברגו הזה. גם ראש הממשלה נתניהו עבר בתוך שעות אחדות ממתקפה להרגעה. תגובתו המיידית לדברי ביידן הייתה חריפה. ישראל היא מדינה עצמאית שמקבלת את החלטותיה על פי רצון אזרחיה, ולא אשמח לחצים חיצוניים, כולל מחברינו הטובים ביותר, כתב נתניהו בהודעה שפרסם. אבל למחרת, בפסגת הדמוקרטיה שארגן ביידן, הטון של נתניהו כבר היה הרבה יותר פייסני. I think that balance can be achieved. And that's why I've promoted a pause that now enables both the opposition and the coalition to sit down and try to achieve a broad national consensus to achieve both goals. And I believe this is possible. We're now engaged in exactly this conversation. משבר האמון הזה בין שני המנהיגים רחוק כנראה מסיומו, מה שבטוח הוא שראש הממשלה אינו צריך למהר ולארוז מזוודות לביקור בבית הלבן. זה לא הולך לקרות בקרוב. נתן גוטמן, וושינגטון. ועוד בעניין הזה, מעבר די ראש תחום החוץ, אנחנו אלך כשהאמירות שנשמעות כאן בישראל במהלך היום האחרונה לא ממש מסייעות להוריד את הטמפרטורה של האימות הזה. נכון, בעיקר מצד חברים בקואליציה, חלקם בכירים, חלקם שרים, שלמעשה מבטלים את הצורך להתחשב בדעתה של ארצות הברית. ונדמה לי שצריך להפריד בין מושגים של צדק לבין מושגים של אינטרס מאוד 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 קר, מדיני, ביטחוני ואפילו פוליטי. כאשר אומרים בעצם אנחנו לא צריכים את האמריקנים, או שהם לא יקבעו לנו, זה יכול להיות צודק, זה יכול להיות מעליב שמדינה זרה אומרת לך מה אתה צריך לעשות פה בתוך המערכת המשפטית שלך. מה שלא משנה את העובדה שישראל פשוט תלויה בארצות הברית. עכשיו תראי, היו משברים, גם בנתניהו לבין ממשלי אמריקנים, גם בתקופה של אובמה. אבל תמיד היה קשר טוב בין נתניהו לבין שר הביטחון שלו. ולמה זה מכריע? מכיוון שהיום הנתק הזה בין נתניהו לגלנט מאוד מאוד מקשה על מערכת הביטחון הישראלית ושליחיה בארצות הברית לבוא למערכת הביטחון האמריקנית, הפנטגון ולקונגרס, ולבקש דברים שישראל צריכה.
וכדי להבין את התלות, המלאים שלנו של טילי התמיר למיירטי כיפת ברזל, הצורך שלנו באותו סיוע צבאי, זה הכל, מערכת הביטחון האמריקנית והקונגרס. ללא זה לישראל יש בעיה, ללא התמיכה המדינית שארצות הברית יש בעיה. כאשר היה תערוץ הזה, דרך מערכת הביטחון, שר הביטחון, לשר הגנה האמריקני ולקונגרס, היה אפשר לשמור על הצינור הזה פתוח והוא מאוד חיוני. ברגע שיש נתק בין שר הביטחון לראש הממשלה, ברגע שברור לכל העולם, ובמיוחד לבית הלבן ולממשל, שכרגע אין אמון בין ראש הממשלה לשר הביטחון, קשה מאוד למערכת האמריקנית לתת אמון בשליחי מערכת הביטחון שלנו, כדי לתת את הדברים החיוניים לביטחונה של ישראל. מואב, תודה רבה, ולא רק חזית עם האמריקאים. 3 חודשים בדיוק מאז השבעת הממשלה, ההסתבכות של חברי הממשלה בתקריות מדיניות מול העולם לא ממש מפסיקה, ועמיחי שטיין, אנחנו אליך עם הפרטים בעניין הזה. נכון, מיכל, ממשלת נתניהו רצתה שקט בזירה המדינית, בזירה העולמית, וכל הדרך אמרו בעולם שהם סומכים על נתניהו, שהוא עם ידיים על ההגה. אבל פחות מ-100 ימים אחרי שהוקמה ממשלה, מתברר שהבלמים לא כל כך עובדים, וממשלת הימין על מלא מלא הצליחה להסתבך עם לא מעט מדינות. נתחיל בירדן, איתה התעורר משבר אחרי ששר האוצר סמוטריץ' הופיע באירוע בצרפת, כשעל הבמה מפת ארץ ישראל השלמה, הכוללת גם את שטח ירדן. הירדנים זעמו, זימנו את השגריר לשיחת נזיפה, הפרלמנט קרא לגרש את השגריר, ובחירי הממשלה כאן היו צריכים להתנצל. בגזרת ערב הסעודית, נתניהו הצהיר שהוא רוצה לקדם איתם נורמליזציה, אבל בשבועות האחרונים הסעודים על כל תקרית הכי קטנה מוציאים הודעת גינוי לישראל, שלעיתים כונתה ממשלת הכיבוש. ריאד גם סרבה לאשר ויזות למשלחת הישראלית ולשר החוץ אלי כהן, שהיו אמורים להגיע לכנס של האום שנערך במדינה. גם היחסים הפומביים עם איחוד האמירויות, מדינת הדגל של הסכמי אברהם, נמצאים במשבר. ביקור ראשון של ראש הממשלה נתניהו במדינה לא נראה באופק, ובכיר אמירות יזהיר את הישראלים שהם מחזירים לאחור את הסכמי אברהם. הרפורמה המשפטית העלתה את חמתם של האירופים. בכירי הממשל הגרמני הזהירו בפומבי, כשלצידם ראש הממשלה ושר החוץ מפני קץ הדמוקרטיה הישראלית. ובמהלך פגישות של נתניהו עם נשיא צרפת מקרו וראש ממשלת בריטניה, תרחו השניים לומר לו, וגם להדליף אחר כך, כי הם חוששים מהרפורמה המוצעת. אז המשבר עם ארצות הברית הוא עוד חלק בשרשרת התקריות הדיפלומטיות של הממשלה הזאת, שכבר עשו לא מעט בעיות לישראל ברחבי העולם. עמיחי, תודה. אז שמענו קודם לכן על הקשר בין פרשת הדחת שר הביטחון גלנט למשבר עם ארצות הברית, והערב התפתחויות במגעים שמנהל נתניהו למציאת מחליף אפשרי לגלנט. מיכאל שמש, כתבנו פוליטי, אנחנו אליך עם הפרטים החדשים. נכון מאוד, צריך להגיד, ממש לפני רגעים אחדים מסתיימת פגישת ברקת נתניהו, שבה התייעצו השניים על עתידו של גלנט במשרד הביטחון. נתניהו משוחח עם גלנט אחרי שהוא, הנה רואים את התמונות ממשרד ראש הממשלה ממש לפני רגעים אחדים. נתניהו משוחח עם גלנט, עם ברקת, אחרי שהוא שוחח כבר עם דיכטר היום. דיכטר ירד מהאפשרות שהוא יקבל את תיק הביטחון, הבין שהוא לא ממש צפוי להיות בקרוב שר הביטחון. עכשיו השיחות הן מול ניר ברקת, כשנתניהו לאורך היממה האחרונה אומר למקורביו, אני לא מתכוון להתקפל מול גלנט, אם הוא לא יסכים להתפטר במסגרת החוק הנורווגי, מה שדיווחנו כאן בתחילת השבוע, או לא יסכים להצעת פשרה אחרת שתהיה מקובלת עליי, הוא יפוטר מתפקידו כשר הביטחון. מסר מאוד חד משמעי של נתניהו, שממשיך באירוע הזה גם עם ברקת, לנסות ככה להראות לגלנט את המקום שלו. גלנט עצמו מתעלם מהדברים האלה, מגדיר אותם רעשי רקע, ממשיך לעבוד כרגיל במשרד הביטחון, ומחכה לשיחת טלפון מנתניהו, שצריך להגיד, עדיין לא קיבל אותה. לא רק הוא מחכה, תודה רבה, מיכאל שמש. 3 ימים מאז הודעת הפיטורים של ראש הממשלה, רועי שרון, פרשננו לענייני צבא. גם בצהל יושבים בעמדת המתנה, מחכים להכרעה. כן, כי התקופה היא תקופה ביטחונית ורגישה. ואגב, אם באמת ברקת, אם באמת דיכטר נתן שלילי לראש הממשלה להצעה להחליף את גלנט, זה לא משאיר בפני נתניהו הרבה אפשרויות של חברים בממשלה שיש להם גם ניסיון בקבינט. יש את גלנט ויש את דיכטר, והשאר הם כבר פחות מנוסים בענייני הביטחון. ועכשיו באמת, כמו שאמרת, בצהל מחכים לראות, כי בינתיים שר הביטחון כבר 3 ימים מסתובב שהוא חצי תלוי כזה, שר ביטחון או לא שר ביטחון, כי יש עוד אין מכתב, אבל נתניהו פיטר אותו. ככה שמצד אחד ברור שאם נתניהו היה רוצה סולם לרדת מהעץ, נתניהו היה מצליח למצוא כאן דרך יצירתית, אם הוא רק היה רוצה להשאיר את גלנט. מצד שני, יכול להיות שנתניהו, אחרי מה שההצהרה של גלנט,
לפני כמה ימים, ויכול להיות שהוא חפש מועמד יותר נאמן, יותר צייטן, כזה שלא יעיז להגיד האזהרות, הערכות ביטחוניות שאולי נוגדות את מהלכי הממשלה. בינתיים אנחנו באמצע רמדאן, מתיחות בכמה חזיתות, בכמה זירות, בראשן חיזבאללה, וראש הממשלה כבר 3 ימים מתמהמה בשאלת זהות שר הביטחון. תודה רבה, רועי. וזאת לא הפעם הראשונה שראש הממשלה נתניהו נכנס לאימות עם הממשל האמריקני. מערכת היחסים שלו עם יושבי הבית הלבן, מקלינטון ועד ביידן, הייתה מורכבת וידעה עליות ומורדות. איתמר מאירי חוזר לכמה אירועי מפתח. Well, let me just say very briefly, it's a pleasure to welcome Prime Minister Netanyahu back to the White House. השנה 1996, ראש הממשלה הטרי של ישראל, מר בנימין נתניהו, מגיע בפעם הראשונה כמנהיג לפגישה עם נשיא ארצות הברית. I went over the notes of a conversation that I had with President Clinton a few months ago here. And we've pretty much done what we set out to do. אז העניינים הבוערים והשאלות היו מעט שונות. Mr. Prime Minister, when do you think you'll pull your occupation troops out of the Golan Heights and Lebanon? Well, you didn't waste any time. הפגישה הלבבית ההיא לא העידה על מה שיקרה 27 שנים אחר כך. אבל עוד לפני ההתכתשות עם ביידן, ראש ממשלת ישראל ידע מערכות יחסים מורכבות עם דיירי הבית הלבן. שנת 2009, נתניהו עושה היכרות עם נשיא חדש, ברק אובמה. כבר בהתחלה מתגלים הפערים העצומים בכל הקשור לתהליך השלום עם הפלסטינים. It's not just when settler violence against Palestinians goes unpunished. It's not right to prevent Palestinians from farming their lands or restricting a student's ability to move around the West Bank or displace Palestinian families from their homes. שנה אחר כך ישראל מכריזה על המשך בנייה מעבר לקו הירוק בזמן ביקורו של סגן הנשיא ביידן בישראל ומוציאה את הממשל האמריקני מדעתו. אובמה מבקר בחריפות ונתניהו נעלב. I was baffled by this statement. Because it doesn't reflect American values. If I said to you someplace in the United States, Jews cannot buy apartments here, there'd be an uproar. I don't accept this thing. It's good to see you, sir. How are you? 3 שנים אחר כך נחת אובמה בישראל לביקור שממנו הזכרו בעיקר את התמונה הזאת. אבל האחווה הגברית הזאת לא העידה באמת על שיפור ביחסים. להפך. The Prime Minister of Israel, His Excellency Benjamin Netanyahu. ב-3 במרס 2015 זכה נתניהו לכבוד שמעטים זוכים לו, לנאום לשני בתי הקונגרס של ארצות הברית. מי שהזמין אותו היה יושב ראש בית הנבחרים, ג'ון ביינר הרפובליקני. התירוץ הרשמי לנאום היה ניסיון אחרון להביא לשינוי או לביטול הסכם הגרעין עם איראן. The greatest danger facing our world is the marriage of militant Islam with nuclear weapons. And let Iran get nuclear weapons would be to win the battle but lose the war. זו הייתה יריקה בפרצופו של ממשל אובמה, שלא רצה בנאום הזה, ולא אהב את הקמפיין האגרסיבי של נתניהו נגד הסכם הגרעין. אובמה גם סירב להיפגש עם ראש הממשלה שהגיע לוושינגטון רגע לפני הבחירות בישראל. We have a practice of not meeting with leaders right before their elections, 2 weeks before their elections. As much as I love Angela, if she was 2 weeks away from an election, she probably would not have received an invitation to the White House. The Obama administration is turning its back on our friend, our longtime ally Israel. שנה לאחר הנאום בקונגרס הגיעה הנקמה של אובמה, כשנמנע מהטלת וטו על החלטה קריטית של מועצת הביטחון נגד ישראל. הנשיא הראשון לעשות זאת מאז 1980. עם הנשיא הבא של ארצות הברית, נתניהו הסתדר קצת יותר טוב, לפחות לעיני המצלמות. We call it a key to the White House, and it's a key to our country and to our hearts. Thank you, Mr. President, and I have said, and this is true, that you have the key to the hearts of the people of Israel. נקודת הפתיחה של יחסי נתניהו טראמפ הייתה לכאורה אידיאלית. היחסים הגיעו לסיים עם טקס חנוכת השגרירות בירושלים, אבל לימים למדנו שגם שם היו לא מעט מחלוקות ואפילו איבה, שהגיע לסיים כשנתניהו ברך את ביידן על ניצחונו בבחירות. עכשיו נראה שגם ביידן הצטרף לרשימת הנשיאים שביבי הצליח להרגיז. ועכשיו לבשורה הזאת, בתקופה של גל עליות מחירים, מחיר הדלק לקראת ירידה, אפילו ירידה חדה. דנה ארקצי, את מצטרפת אלינו מתל אביב, תחנת דלק שם, ומחר גם נדע בדיוק בכמה.
כן, נכון, מיכל. אז במשרד האוצר החליטו להגדיל את ההנחה על הדלק ב-10 אגורות. הדבר הזה אומר שההפחתה על מס הבלו צפויה לגדול ל-56 אגורות, אבל רק לחודש אחד, חודש אפריל. הדבר הזה קורה בגלל שהוראת השעה על הפחתת מס הבלו צפויה להסתיים בסוף החודש. זה אומר שבלילה שבין שבת לראשון, מחיר הדלק שכרגע עומד על 6.81 אגורות צפוי לרדת, ואפילו באופן משמעותי, וזה בגלל מחירי הנפט. אבל כאמור, רק מחר בצהריים משרד האנרגיה יקבע באופן סופי מה יהיה מחיר הדלק בתחילת החודש הבא. תודה רבה, דנה. אתמול חשף כאן מיכאל שמש את התיאום בין לשכת ראש הממשלה להסתדרות בעניין שביתת הענק במשק, ואת הדברים שאמר פנחס עידן, האיש שסגר את נתב"ג. בערב, מיכאל שמש, כתבנו הפוליטי, אנחנו אליך עם פרטים חדשים על המעורבות של שרה נתניהו בעניין הזה. נכון מאוד. שרה נתניהו, כך מסתבר, שוחחה, מיכל, עם גורמים בכירים בהסתדרות, מקורבים מאוד לארנון בר דוד. השיחות האלה היו כחלק מניסיון להפעיל, שההסתדרות תפעיל לחץ על הממשלה להגיע להסכמות, הסכמות רחבות. השבוע, בצד מאוד מאוד חריג, שרה נתניהו פרסמה הודעה לציבור בשמה שהיא קוראת להגיע להסכמה רחבה על הרפורמה המשפטית. ההודעה הזאת יצאה למעשה עוד הרבה לפני ההודעה של נתניהו שהוא עוצר את הרפורמה. שרה נתניהו, לפי שני מקורות, פעלה בנושא הזה, הרימה שיחות לגורמים בהסתדרות. אתמול דיווחנו כאן במהדורה של לשכת ראש הממשלה, עמדה בקשר קרוב מאוד עם אנשי ההסתדרות כדי לתאם מסרים וזמנים בנוגע למסיבת העיתונאים שבה הודיעה ההסתדרות על שביתה כללית במשק. תודה, מיכאל. אז עכשיו נהיה עם ההקלטות המלאות של פנחס עידן והמתקפה עליו בליכוד בכתבה שלך. שנייה, אני מודיע, מהרגע הזה אין המראות. תעצרו מהרגע הזה את כל ההמראות. זה אחד המחזות המדהימים שנראו כאן. שיחת טלפון ספונטנית אחת, פנחס עידן, יושב ראש ועד העובדים של רשות שדות התעופה, עצר השבוע את השמיים להמראות. אתמול חשפנו במהדורה שהשביתה הכללית במשק נעשתה בתיאום אדוק וקרוב עם לשכת ראש הממשלה. אתה בעצם אומר, השביתה הזאת הייתה שביתה לא חוקית. אין ספק, זה הסכנון, זה החוק, מה? אז למה הכרזת עליה? כי הכרזתי שראש ההסתדרות ביקש להצטרף למאבק. ואני, אם ראש ההסתדרות בקש, אני חייב, הוא קיים, מכבד. אתה אומר, אם היית יודע שזה יימשך כל כך הרבה שעות, זה לא היה קורה. הייתי מצמצם את זה. אני הבנתי שכל השביתה הזאת אמורה להיות בין שעה לשעה וחצי. בלשכת נתניהו לא הגיבו תחילה על הפרסום במהדורה. שעה קלה אחרי הדיווח פרסמו הכחשה, אבל לפי ארבעה מקורות בהסתדרות ובקואליציה, השביתה הכללית הייתה מתואמת. הבנו את גודל השעה, הבנו, יושב ראש ההסתדרות הבין, שאם הוא לא עושה צעד באותו ערב, ביום שני בבוקר, קמים, ממשיכים בחקיקה האגרסיבית. אני פונה את ראש הממשלה. פנחס עידן, שהחליט על עצירת ההמראות בנתב"ג, הודה שהשביתה תוכננה לשעה וחצי בלבד, ומאשר שההסתדרות פעלה בתאום. אני מציע לכם, באמת, תלכו לבית הדין, אפילו בתביעות קצנות, מה שיחליט בית הדין נקבל, תגישו תביעה נגדי, נגד ועד הרשות, ונגד ההסתדרות, ובואו נראה מה יחליט בית הדין. אני אגיד לך שביתה חוקית, אני אשקר. ולמרות ההסברים של עידן, היום בעקבות הפרסום והזעם ברשתות, חברי כנסת בליכוד החלו לפעול להדחתו מתנועת הליכוד. במקביל, שרים אחרים התייצבו לימינו ותמכו בו, בעוד ראש הממשלה שותק. השביתה שראינו ביום ראשון האחרון הייתה אירוע בריוני דוחה שפגע באלפים, לא עשרות אלפים של אזרחים, וכשזה מגיע ממפלגות השמאל זה דבר אחד, אבל כשזה מגיע ממפלגת הליכוד, מתנועה לאומית ליברלית, הדבר הזה הוא בלתי נסבל. מקורבים ליושב ראש ההסתדרות בר דוד הסבירו ביממה האחרונה שהשביתה שתוכננה לשעה קלה יצאה משליטה בעקבות העיכוב בהצהרת נתניהו, שהייתה אמורה להיות בבוקר יום שני, ונדחתה לשעות הערב המאוחרות. זה שר ביטחון תותח. שר ביטחון תותח! מפטרים אותו! מפטרים אותו בהינף יד! מה, אנחנו ריפובליקת בננות? ומי ששילם את המחיר היו המשק הישראלי שאיבד מאות מיליוני שקלים ביממה של שביתה, ואזרחים פשוטים שהזמינו טיסה ונאלצו לחזור הביתה עם המזוודות.
וביום השני למסע ומתן על הרפורמה בבית הנשיא, המגעים נמשכים כל הזמן, יערה שפיר, אנחנו אולייך עם עדכון על מה שקורה או לא קרה היום. כן, בדיוק. אז קודם כל, אחרי השיחה המשותפת, היום הצוותים של הליכוד, של לפיד ושל גנץ, הוזמנו כל אחד בנפרד לבית הנשיא. חלק יגיעו כבר היום, חלק יגיעו מחר, לשיחות פרטניות שבה מציגים להם את העבודה שנעשתה בבית הנשיא בשלושה החודשים האחרונים על מתווי הפשרה. חוץ מזה, במהלך היום הגיעו נציגי מפלגות האופוזיציה האחרות לפגישות פרטניות עם הנשיא, בעוד שבקואליציה הכריזו המפלגות שהצוות של הליכוד מייצג את כולן, ושאם יהיו דיונים בתוך הקואליציה, הם יתנהלו בישיבת ראשי הקואליציה. מהטעם הזה, מיכל, הנשיא בינתיים עוד לא החליט על מנגנון הידברות, כי מצד הקואליציה יש צוות אחד שמייצג את כולם, מצד האופוזיציה יש צוות אחד לכל מפלגה, וגם כן חלק מהמפלגות כנראה לא רוצות לבוא להידברות המשותפת. זה עדיין יקבע, בבית הנשיא מקווים שבשבוע הקרוב. תודה רבה, יערה. מכאן אנחנו לסיכול החוליה האיראנית נגד ישראלים ביוון בסיוע המוסד, ואנחנו רוצים להיות איתך עכשיו. שליחנו לאתונה, יציג זוארץ, במסעדה הישראלית שם באזור בית חבד, שהייתה אחד היעדים של אותה חוליה. כן, מיכל, והמסעדה הזאת, גוסטי אוקן באתונה, שהייתה היעד לפיגוע, נפתחה מחדש ממש בשעות האחרונות, ובמקביל מתפרסמים כאן בתקשורת המקומית פרטים נוספים, ובראשם התמונות של שני המחבלים, שני הפקיסטנים, שתכננו לפגע בישראלים כאן בתוך המסעדה הזאת. הם, על פי החשד, תכננו להציף אותה בגז רעיל, או לחילופין למלכד אותה ולפוצץ אותה על יושביה. המפעיל שלהם בטהרן הבטיח להם 16,000 יורו על כל אדם שהם יצליחו לרצוח כאן. כמובן, הכל בידיעה שמגיעים לכאן, למסעדה הקשרה הזאת, ישראלים ויהודים. ברגע האחרון מצליחים כוחות הביטחון היווניים בסיוע המוסד לסכל את המזימה הזאת, ועל היום הזה כאן באתונה, הנה בכתבה שהכנו. סיכול הפיגוע כאן באתונה הפך לכותרת הראשית בכל המהדורות ואתרי החדשות כאן ביוון. מאז שעות הערב אתמול ניצבים כאן עיתונאים מכל כלי התקשורת במדינה ומדווחים בכל שעה בשידור חי איך נמנע פיגוע משמעותי בלב הבירה שלהם. It's an important issue because we're talking about a possible terrorist attack in the center of the city, in a place where it's really crowded usually, with a lot of people. So of course it's one of the things that we are going to discuss in our media. הפיגוע שסוכל כוון נגד יהודים ישראלים שמגיעים לכאן למרכז אתונה, לבית חב"ד ולמסעדה הכשרה גוסטיו, שמפעיל הרב מנדל הנדל. אנחנו בדרך כלל במדינה מאוד שקטה ובטוחה, אז דבר כזה זה מעורר הרבה גלים. אנחנו מקבלים הרבה הודעות של אהבה ושל חיבוק מהקהילה המקומית, היהודית המקומית, וגם מהאנשים יוונים מקומיים שדואגים ויוצרים קשר להביע את ההשתתפות שלהם ואת העידוד שלהם. על פי הפרסומים בתקשורת המקומית, משטרת יוון עצרה בחודש שעבר שני חשודים ממוצא פקיסטני, בני 29 ו-27, שהתגוררו באי זקינטוס וגם בספרטה. השניים תכננו לפוצץ את המסעדה היהודית על יושביה. האיראנים ששלחו אותם הציעו להם 16,000 יורו עבור כל נרצח, אבל הפיגוע סוכל ברגע האחרון בסיוע המוסד. לא מפתיע אותי, יש פה ריכוז גדול של מאגרי עבודה ופליטים שמגיעים מאפגניסטן, פקיסטן, סוריה. בשבילם כל 1,000 יורו יכולים להיות ל-life changer. אני שמח שמי שצריך לעלות על זה, עלה על זה. כל זה קורה שבוע בלבד לפני פסח, ברקע האזהרות של המטה ללוחמה בטרור. יוון, שאינה מתורגלת באירועים מן הסוג הזה, עמדה דום לאור החדשות המרעישות, אבל הישראלים כאן ממשיכים כרגיל. תכלס, תמיד קיים איזשהו חשש, שאני חושבת שישראלים לא בטוחים בגדול בשום מקום בעולם. זה לא מונע מאיתנו מלהמשיך לטייל, אנחנו נהיה קצת יותר זהירים. ביטולי טיסות לא נרשמו, המטוסים הבוקר לכיוון הזה היו מלאים בישראלים, וגם הרחובות כאן באתונה. הרגשנו בבית לרגע. כלומר? שאתה שומע על איזשהו איום, אז בישראל אתה מרגיש בבית שם, אתה מרגיש את זה. פה הם לא רגילים לזה. וגם אנחנו לא רגילים לזה שאנחנו גרים פה. זה זירת האירוע, זה בית חב"ד. לפני זמן קצר נפתחה מחדש מסעדת גוסטיו בפעם הראשונה מאז הותר לפרסום מה שהתחולל כאן בחודש שעבר. רבים רבים נמצאים בפנים, לא נותנים למזימה האיראנית להרוס להם.
החיים ממשיכים, ואין התרות ממוקדות כרגע באתונה, כפי מה שאנחנו יודעים. ומקווים שהכל יהיה טוב, שאנחנו דואגים להבטחה, ומעבר לזה, אנחנו בידיים של הקדוש ברוך הוא. בבית חב"ד ובמסעדה מרגישים בטוחים ומבטיחים להמשיך כרגיל. הדבר המרכזי שמעסיק אותם בשלב הזה, ההכנות הנמשכות לארוחת ליל הסדר החגיגית, שתתקיים כאן כבר בשבוע הבא. איציק זוארץ, אתונה. ועכשיו אנחנו עם העניין הזה, ערב ההכרעה במשפטו החוזר של רומן זדורוב ברצח תאיר ראדה. יותר מ-16 שנים מהרצח הזה, מחר יכריזו השופטים בשידור חי האם רומן זדורוב יזוכה. ובערב הדרמטי הזה, חן ביאר כתבנו, אתה נמצא מחוץ לבית המשפט בנצרת. נכון, לכאן יגיעו מחר בבוקר כולם, רומן זדורוב ביחד עם אשתו אולגה, ביחד עם סנגורו עורך הדין ירום הלוי, וגם עם קבוצה של תומכים שמתכוונת להגיע לכאן אפי וללוות אותו, להיות איתו ביחד בזמן הכרעת הדין. כמובן הפרקליטים מצוות התביעה וגם אילנה רדה, אמא של תאיר, שליוותה את המשפט הזה כמעט לכל אורכו, וגם היא תהיה כאן מחר בזמן הכרעת הדין. בשעה 10 ייכנסו שלושת השופטים לאולם ויקריאו את הכרעת הדין שלהם, הכרעת דין שתהיה בוודאי דרמטית. ומעבר לשאלה אשם או לא אשם, שזה מה שמעניין את כולם, יהיו כאן הרבה מאוד סוגיות שיהיה מעניין מאוד לראות כיצד השופטים יתייחסו אליהם, סוגיות עקרוניות שנוגעות לאופן שבו הפרקליטות ניהלה את המשפט הזה. אנחנו יודעים שהיו יחסים מתוחים בין השופטים לבין צוות התביעה, לכל מה שנוגע למכון לרפואה משפטית, שהיה לו כאן תפקיד ייחודי ויוצא דופן במהלך המשפט הזה, ובכלל המקום שבו הפרשה הזו תפסה בציבוריות הישראלית וביחסים שבין משפט לחברה לדעת קהל. מעניין יהיה לראות מה יגידו השופטים. יש הרבה מאוד סוגיות בתיק הזה, גם הרבה מאוד תיאוריות שהופצו ברשתות החברתיות. תמר אלמוג, פרשנית המשפט, ואני ניסינו לעשות סדר ולהראות לכם, להכין אתכם עם כל מה שחשוב לדעת לקראת הכרעת הדין מחר. הנה הכתבה. מחר ב-10 בבוקר יהיה הזמן של השופטים לדבר, להשמיע את ההכרעה שלהם על פרשה שבה כמעט לכל אחד כבר יש את האמת שלו. יש התעניינות ציבורית חסרת תקדים ברמה של משפט ברנס או משפט דמני או כו אייכמן או קסנר. יש פה באמת דיונים רחבים ברשתות החברתיות. השיפוט באיזשהו מובן עבר לעם. אנחנו הולכים למשפט חוזר ואני ממשיך להוכיח שאני חף מפשע עד הסוף כמה שייקח. יש ראיות לכאורה ויש סיכוי סביר להרשעה. הרגשתי שזה כבר לא משפט חוזר, אלא חקירה חוזרת. ואפילו וואלה, הצליחו להפתיע אותי. משפט רצח כזה עוד לא היה. השלמות חקירה ובדיקות מעבדה תוך כדי ההליך, מכון לרפואה משפטית לאומי שהולך עם הנאשם, ראש הרכב ששוקל לפסול את עצמו, תביעה שמבקשת לעצור את הדיונים, ועדים חדשים בדלתיים סגורות. כמעט 5,700 עמודי פרוטוקול, 110 דיונים, שכל מילה והערה בהם דווחו ופורשו בזמן אמת. ברור שהשופט הוא בשר ודם כמונו, ברור שהוא קורא כל בוקר את העיתונים, אבל הוא יודע שחובתו לתת את פסק הדין הנכון והצודק בנסיבות הספציפיות של המקרה שהובא בפניו. הדבר הזה, עם כל הפרסומים שהיו, שופט אמר כך, שופט התבטא אחרת, התביעה אמרה כך, הסנגור אחרת, יצר בציבוריות מעין המתנה, מעין אוטוטו מזכים אותו, אוטוטו מזדכה. זה לא בסדר, זה לא צריך להיות, אבל זה מה שקרה. צד שני, אפשר גם לדרוש לשבח, ובאיזשהו מקום זה שיקוף של הרעיון של פומביות הדיון בצורה מאוד עמוקה. רומן זדורוב יעמוד למשפט חוזר, כך הודיע פרקליט המדינה עמית אייסמן אמש. רצוי מאוד שמשפטים יתנהלו בסמוך לאירוע הרלוונטי, בסמוך לאירועים הרלוונטיים, ולעיתים גם בשל התקדמות המדע, בשל התקדמות האפשרות לחקור נתונים, יש משמעות לזמן שחלף, לעיתים גם בצורה חיובית. המדע ייצר אפשרות לטעון ספק מסוים. הספק המדעי הזה לא היה ידוע בעת שהיה משפט. האם הספק הזה יכול להתגבר על הודיה חוזרת ונשנית? זוהי שאלה קשה.
חן, בית המשפט העליון כאן בירושלים, הורה על משפט חוזר במחוזי נצרת. סיפור די נדיר משפט חוזר. הסיבות העיקריות היו תביעות הנעל ועקבת דם, שסביבן היו סימני שאלה. נכון, שלוש עקבות שבעצם מסרטטות מסלול יציאה מתא השירותים, מזירת הרצח, שהוא מסלול שונה ממה שהדגים רומן זדורוב, כאשר הוא שחזר את הרצח הזה. ולשיטת ההגנה, אותה טיפת דם מעל אחת העקבות מוכיחה שהעקבה הזו הוטבעה ממש בזמן הרצח עצמו. כלומר, לפי ההגנה לא יכול להיות שמדובר במישהו מצוות החילוץ שהגיע אחר כך, וזאת עקבת הדם או עקבת הנעל שהוא יצר. שזו התיאוריה שהתקבלה אצל כל השופטים בכל הערכאות שדנו בתיק הזה עד עכשיו. משפט חוזר כשמו כן הוא, מאלה ועד תף. ואם ראיה שנראתה לשופטים ההם בצורה שחורה, לדוגמה, היום היא השתנתה ללבן, זה טיבו של משפט חוזר. הסמכות של בית המשפט ששומע משפט חוזר היא כמו סמכותו של בית המשפט המקורי, של הערכאה שדנה בעניין בשלב הראשון. רומן זדורוב הגיע לכאן לעליון לא מעט פעמים, גם אחרי ההרשעה הראשונה, גם אחרי ההרשעה השנייה, העליון דחה את הערעור שלו, ואני רואה שזה תיק סגור עד המשפט החוזר. במשפט החוזר, באופן מפתיע, אחת העדויות הכי משמעותיות מבחינת התביעה, שלא הייתה בכלל במוקד של המשפט החוזר, מתמוטטת. נכון, אנחנו מדברים על עדות של מומחה שמצאה התאמה בין עקבת הנעל שנמצאה על הג'ינס של תאיר עדה, לבין הנעליים של רומן זדורוב. הוא הציג את זה, זה התקבל אצל כל הערכאות, אצל כל השופטים שדנו בתיק הזה עד היום, הוא אפילו זכה לשבחים על חוות הדעת הזו. והנה הוא מגיע במשפט הזה, מציג פעם נוספת את אותה חוות דעת כמו שהוא עשה בכל הערכאות עד היום, והפעם השופטים מקשיבים, רואים, פשוט לא מקבלים את זה. וזאת ראייה מאוד משמעותית, חוות דעת מאוד משמעותית מבחינת התביעה. זה בעצם הדבר העיקרי שמחזק את אותה הודעה שעומד לצידה. במשפט הזה היה נדמה שהוא פשוט מתמוטט. יש פה מדע מול הודעות. יש פה מדע מול ראיות התנהגותיות. ראינו במשפט החוזר את היחסים הלא משהו נקרא לזה, של ראש הרכב השופטים עם התביעה, אבל התביעה כן היה קלף די משמעותי, וזו ההודעה של רומן זדורוב. זה בעצם הדבר העיקרי שהם נשארים איתו בסיומו של המשפט הזה. ההודעה של זדורוב, בעיקר החלק שבו הוא מודה בפני המדובב, הצליחו להראות במהלך המשפט שיש שם פרטים שקשה להסביר כיצד רומן זדורוב ידע אותם אם לא הוא ביצע את הרצח הזה, ובעיקר הצליחה לערער את האמינות שלו בעדות שלו שהייתה מאוד מאוד בעייתית. הוא משנה גרסאות ללמה בעצם הוא הודעה ואיך הוא ידע את כל הפרטים האלה. בפרקליטות סבורים שההודעה על הפרטים שהיא כוללת מוכיחה את אשמת זדורוב למרות הכל. בהגנה טוענים שהסדר היה הפוך, שהודעת זדורוב נתפרה בהתאם למה שנמצא בשטח, ושהאפשרויות האלטרנטיביות שהם הציגו במהלך המשפט מקימות את הספק הסביר. ייתכן שגם בסוגיית השערה שנמצאה בזירה ולא שייכת לרומן זדורוב, אבל אולי דווקא לאדיר חבני, יש כדי להגדיל את הספק הזה. גם עדויות העדים המומחים מטעם התביעה חרקו לא פעם. רומן ביצע את הרצח בסכין יפני, נכון? זה לא סכין משוננת, נכון? הסימן כאן, לפי הכל, מצביע על סכין משוננת. יכול להיות בחיים עוד גם נקודות כאלה במרווחים שווים שזה בא מסכין יפני. יש גם סוגיות שבולטות בשיח הציבורי, אבל במשפט נותרו בשוליים. כך למשל שאלת להב הסכין שבעבר נחשבה למרכזית, וגם לא ברור איזה משקל ייחסו השופטים לעדויות של אדיר חבני ואולה קרבצ'נקו. נושא כמו הטלפון הסלולרי של תאיר עדה שאימה אילנה רואה כמרכזי לפתרון תעלומת הרצח, לא עלה במשפט כמעט כלל. למשל, כך את סוגיית הטלפון, אף אחד לא דיבר עליה בכל המשפט הזה. כבר ביום הרצח היה צריך לפתוח אותו, לפרמט אותו, לעשות כל דבר, ומשם תבוא הישועה, בוא נאמר ככה. יותר מ-16 שנים לאחר הרצח של תאיר עדה, ערב הכרעת הדין במשפט החוזר של רומן זדורוב, וקשה שלא להיזכר במילותיו של ראש ההרכב, השופט אשר קולה, אי שם בחלקו הראשון של המשפט. אבוי לנו, הוא אמר, אם בסוף תישאר אותה אלומה. ומחר החל מהשעה 9 בבוקר בכאן 11 אנחנו נהיה במשדר מיוחד בשידור חי של הכרעת הדין הדרמטית הזאת במשפט זדורוב. זה מחר בבוקר. ממשיכים עכשיו בריאיון עם פעיל הימין שנחשד בתכנון לפגוע באנשי שמאל 3 ימים אחרי שנעצר על ידי צוות תקילה, היחידה המיוחדת של השבק. היום הוא משתחרר ומספר לכתבתנו שלי טפיירו שבסך הכל היה מדובר במעשה קונדס שהסתבך, כך הוא אומר. הנה הכתבה.
יש ביצים, יש סכינים, יש נשקים. זה היה מעשה קונדס ברוח שטות. אם אני תדע שזה הגיע למקומות כאלה ויוצאים פרופורציות, אני בחיים הייתי עושה את זה. שלושה ימים מאז ההפגנה שבה נעצר בשיתוף השבק בעקבות הסרטון הזה, א' מתעקש שהוא לא התכוון לעשות דבר. אם בן אדם רוצה ללכת ולפגוע באנשים שבעד השמאל, אז הוא הולך למקומות שנמצאים בהם השמאל. ושם הוא היה עושה את זה, וכמובן, כמובן, בן אדם שהולך לעשות פיגוע, הוא לא יבוא ויצלם סרטון כזה שטותי, כמו ילד מפגר עם ביצים. א' מתעקש כי הסרטון הזה היה בכלל משהו שהופנה לחברתו. באותו רבתי עם החבר, רציתי קצת לקבל ממנה תשומת לב, קצת יחס, אז שלחתי לה את הסרטון הזה בקטע של ציניות ובקטע של סטלבט וצחוקים. א', מי שנשא על גופו נשק ברישיון, מתאר כיצד נעצר והוא שם באגף לאסירים ביטחוניים. אומר לי, תקשיב, אתה פעיל לטרור שהיית בדרך לבצע פיגוע ודברים כאלה, ובאותם רגעים שהוא אמר לי את זה, אני הרגשתי כאילו נפל עליי, לא יודע, אני ממש הרגשתי על הפנים. שמו אותי עם אסירים ביטחוניים, אסירים שהשם ירחם רצו יהודים, ואני ישבתי איתם כאילו באותו טאפ. באופן מפתיע, שמו של השר הממונה בן גביר עלה בחדרי החקירות, ולטענתו, החוקרים ניסו בכל דרך לקשור אותו אליו. אלי, אז אתה בטח מכיר את בן גביר, מוח מה זה באלי, זה אמרתי לו, כן, איכשהו הוא ניסה לקחת את זה לכיוון שאני פעיל שלו, ושאני כביכול שליח שלו, ושאני מנסה לפגוע בשמאלנים ובאנשים. אמרתי לו, אין שום סיכוי בעולם. ובאותם רגעים שאמר לי את זה, אני כבר התחלתי לצחוק, כי אני ידעתי שכאילו לנו לוקח את זה. א' מדגיש עם שחרורו כי הנשק שהוא נושא ברישיון הוא לצורכי הגנה עצמית, וכי לא הייתה לו כל כוונה להשתמש בו. בואי נגיד שהאקדח עליי נמצא 24 שעות, אני ישן איתו מתחת לכרית, יש לי רישיון אישי, אני הייתי לוחם בגולני, קצין במילואים. עם זאת, א' מודה שהביצים שנמצאו ברכב שבו נסע עם עוד שניים מחבריו שנעצרו, היו מיועדות למפגיני השמאל. אחד החברים רצה לקחת את הביצים, ואם נראה שמאלנים, אז כאילו לזרוק לאדם כזה, את יודעת, קצת לעשות להם לחלוך כזה רעש. ופשוט ראינו שאין שם שמאלנים, אז הוא פשוט בא לאחד, ראה שם איזה חסיד, תקשיב, יש פה ביצים, אין לנו מה לעשות איתם, שיהיה לך חג שמח. רגע אחרי ששוחרר היום, לאחר שבית המשפט דחה את בקשת המשטרה להשאירו במעצר, לאלף חשוב לומר כי מדובר במעשה קונדס, כך להגדרתו, שיצא מכל פרופורציה. כינו אותנו מחבלים, כינו אותנו מרצחים, מסיתים, אני לא יודע מה עוד אפשר להגיד, אבל בתוך תוכם כולם בתחנה וכולם בבית מעצר, וגם השופטים עצמם יודעים שזה מעשה קונדס ברוח שטות ושום דבר מעבר. האלימות הקשה נגד הרופאים, ואחרי שרופאה הותקפה בבני ברק, הרופאים פונים עכשיו לראש הממשלה ודורשים ממנו לרסן את ההסתה נגדם, וגם הקריאה של השרה דיסטל אטבריאן לשלול רישיון מכל רופא שהשתתף בשביתה במשק, גם היא מסירה את המערכת. נוב ראובני מדווח. שרת ההסברה של מדינת ישראל החליטה לצאת במתקפה חריפה נגד הרופאים שהשתתפו במחאה נגד הרפורמה המשפטית. מהרופאים ששבתו הייתי שוללת את הרישיון, כתבה דיסטל אטבריאן בציוץ בטוויטר והוסיפה, לאנשים מהסוג האכזרי הזה אסור לאפשר גישה לחולים. היא אמורה להיות שרת ההסברה והיא לא צריכה להיות שרת ההסתה. כל בר דעת צריך לגנות את האמירות האלה. על ציבור כל כך מסור שעושה לילות כימים בעבודתו, נותן שירות רפואי מן השורה הראשונה. זה לא יכול להיות מצב כזה ששרה בישראל מתייחסת ככה לציבור הרופאים. דבריה של דיסטל אטבריאן עוררו על העזם רב בקרב הרופאים. בהסתדרות הרפואית קראו לראש הממשלה לגנות את דבריה, קריאה שלפי שעה לא נענתה. אני מנהל יחידת הטראומה בבית החולים תל השומר. 30 שנה במקצוע, אני אכזר, את חושבת שצריך לשלול ממני גישה לחולים? אני מניח שאת לא חושבת ככה. אז אם את לא חושבת ככה, למה את כותבת את זה? ובינתיים שרת ההסברה רק המשיכה לתקוף את הרופאים, שלטענתה הפקירו חיי אדם, תוך שהיא מתעלמת מהעובדה שגם כשמערכת הבריאות מושבתת, הפעילות החיונית להצלת חיים נמשכת כל העת.
הרופאות והרופאים חשים בימים האלה שדמם מותר, לא פחות מזה. כאשר אנחנו מעזים לעמוד ולהגן על הזכויות של המטופלים שלנו ועל הזכויות שלנו, אנחנו מותקפים בצורה כל כך כל כך ברוטלית. האווירה הזאת היא מסוכנת, זו אווירה של הסתה, באמת במקום שהוא הכי נפיס שיש. ובעוד שהרופאים חוששים מההשלכות של השיח הקשה נגדם שמתודלק על ידי שרה בממשלה, המשטרה פתחה היום בחקירת אירוע האלימות שהתרחש אתמול כנגד רופאה, הפעם בבני ברק. בפוסט שפרסמה בפייסבוק סיפרה דוקטור ענבר כסלב כיצד בסיום עבודתה אתמול במרפאה בעיר החלה בנסיעה כשלפתע נחסמה בידי נהג אחר. תוך שניות היא מספרת, סביב רכבה התקבצו עשרות. התקרבו לחלונות הרכב, עמדו לצד החלון שלי, דפקו על החלונות, בעטו ברכב, ניסו לפתוח את הדלתות, איימו עליי, קיללו אותי, צעקו לי שפה זה לא תל אביב, שאנחנו לא רצויים, שיטפלו בנו. במשרד הבריאות אמרו כי הם רואים את האירוע בחומרה. ראש העיר בני ברק הדגיש כי זהו מקרה חריג שאינו מייצג את דרכה של העיר, אולם אין מדובר במקרה היחיד לאחרונה. אחד מהם כנגד רופא ערבי שעובד בבני ברק הרבה זמן, שנותן שירות מעולה, ועל רקע גזעני תקפו את הרופא הזה, ואנחנו מגנים את זה בתוקף. התופעה של אלימות כלפי צוותים רפואיים אמנם אינה חדשה. הרופאות והאחים מתמודדים איתה חדשות לבקרים. אבל כעת רבים מהם מרגישים שהאלימות הזו מקבלת רוח גבית אפילו מצד שרה בממשלה, שמציגה אותם בלי להתבלבל כאכזריים, רק יעזו לקחת חלק במחאה. ליל הסדר בעוד שבוע בדיוק, ואם אחרי שהשר סמוטריץ' הודיע על ביטול מס הסוכר, חשבתם שבקבוקי השתייה המתוקה יוזילו את סל הקניות שלכם. דנה ארקצי, כתבת התחום הכלכלי, יצאה לרשתות לבדוק וגילתה שהמיסים אכן ירדו, אבל המחירים עדיין לא. מה עם המחירים בשתייה המתוקה? הם התחילו לרדת? נגיד. לא, חשבתי שהתחילו לרדת בגלל המס. המס על המשקאות הממותקים אמנם בוטל אתמול רשמית, אבל גם הפעם אנחנו לא צפויים לראות את ההוזלה המיידית בקופות. היא נראה בתחתה. לא משמעות. שר האוצר הודיע כי הגיע להסכמות עם היצרנים שבתוך שלושה ימים המחיר ירד, אלא שהיום התברר כי ברשות הקמעונאים נמצא מלאי גדול לחג שכבר שולם עליו המס. אנחנו רואים את שר האוצר אומר, אני מתחייב שהמחיר ירד בתוך שלושה ימים. אבל הבעיה היא שלא נותנים זיכוי לרשתות, ולכן בשם מי הוא מתחייב? כשהודיעו על הטלת המס על המשקאות הממותקים, הקמעונאים נדרשו לשלם מס גם על המלאים שהיו קיימים אצלם על מדפי הסופר ובמחסנים. עכשיו, כשהודיעו על ביטול המס, ברשתות המזון עדיין קיימים מכלי משקה ממותקים שעליהם שולם מס. אנחנו מבקשים לקבל זיכוי על זה. משרד האוצר מתנגד. חלק מהקמעונאים, כמו באושר עד, הודיעו שכבר הורידו את המחירים של חלק מהמשקאות, אבל רבים אחרים מבהירים שלא יוכלו לספוג את הורדת המחירים על חשבונם. מה המדינה מצפה מאיתנו? שאנחנו נוריד מחירים על חשבוננו? הרי המדינה גבתה את המס. יש לנו גם מלאים אדירים בסניפים לחג. אנחנו הורדנו חלק מהמחירים לצרכן בגלל החג. מי מזכה אותנו על כל ההפרשים הגדולים האלה? גם במקרה של ביטול המס על הכלים החד פעמיים, משרד האוצר סירב לפצות את הקמעונאים על המלאי ששילמו. מרביתם המשיכו למכור את הסחורה במחיר מלא עד לקניית סחורה חדשה. חלק מהרשתות שלא יורדו מחירים עד שיגמר להם המלאי, לא יוכלו לספוג את כל ההפרשים. את יודעת אם המחירים לשתייה מתוקה כבר ירדו? שמעתי גם אני, אבל לא בטוחה שזה. מה שקרה עם החד פעמי זה אותו דבר. על המדפים היה כמות של מלאי כשעליה הוטל מס, ולכן לקח זמן עד שהמחיר ירד בכל רשת ורשת. ואם זה לא מספיק, לצד ביטול המיסוי שאמור להביא הוזלה במשקאות המתוקים, החברה המרכזית למשקאות קוקה קולה לא התייחסה לעזרות שר הכלכלה והחליטה להעלות מחירים בחג הפסח. למרות הביטול של המיסוי על המשקאות הממותקים, בסופו של דבר המותג הכי חזק בישראל, קוקה קולה, עדיין מעלה מחיר, שיש לו קהל מאוד נאמן שקונה אותו ללא תלות במחיר,
ואפילו כשניר ברקת שר הכלכלה ניסה להתערב ולאיים ולהשפיע ולהפעיל לחץ, זה לא עזר, בחברה המרכזית קוקה קולה העלו את המחיר. גם הפעם המדינה מדברת בכל אחד על הורדת יוקר המחיה, אבל ממענת לבצע פעולות ממשיות. וגם אם רשתות השיווק יספגו בהתחלה את הורדת המיסוי, עדיין נמצא את עצמנו משלמים שוב על התייקרות, הפעם לחברת קוקה קולה. ומכאן לרעיון הבלעדי של צחי הנגבי, ראש המלל והיועץ לביטחון לאומי, עם כתבתנו המדינית גילי כהן. הנגבי משיב לנשיא ביידן שדרש מנתניהו לסגת מהרפורמה המשפטית, ואומר בין היתר המעורבות האמריקנית בעניינים הפנימיים של ישראל היא חריגה. הנה הרעיון המלא. כאשר משבר בין ישראל לארצות הברית מעמיק, והנשיא ביידן מבהיר כי נתניהו מתרחק מהבית הלבן, שלום ראש המלל. צחי הנגבי, ראש המטה לביטחון לאומי, והאיש המעורב במגעים הכי אינטימיים עם הממשל האמריקני, התייחס ברעיון בלעדי למתיחות עם אמריקה. מערכות היחסים תמיד היו להם עליות, ירידות, אבל אני יכול להעיד, מתוקף המעורבות של היום כראש המטה לביטחון לאומי, שיחסי ישראל לארצות הברית, בממד המודיעיני, הביטחוני, המדיני, מעולם לא היו טובים יותר. נכון שהנשיא ביידן, אני חושב כמו כל ישראלי, מוטרד מכל המחלוקת הציבורית הזאת שהעיקה על כולנו לאורך השבועות האחרונים, החודשים האחרונים. אני בטוח שהוא שמח על כך שכרגע יש רגיעה, כניסה לניסיון להשיג הבנות והידברות. את הדברים הללו הוא אומר הלילה, אחרי הודעת ההשהיה של ראש הממשלה, ולכן אני טועה עם המסר מהממשל לישראל, אל תנסו לעבוד עלינו. בלי טריקים ובלי שטיקים, צריך שתרדו מזה. הגישה האמריקאית היא לא מתערבת עד כדי כך במה תהיינה בסופו של דבר ההבנות בישראל. היא מאוד רוצה שנגיע להסכמות. ואני קראתי תמליל השיחה בין נשיא ארצות הברית לבין ראש הממשלה רק לפני ימים אחדים. זה היה המסר. אני סומך עליך שתמצא את הדרך, ככה אמר הנשיא ביידן, להגיע לפשרות, זה יעזור לנו להמשיך ולהתמקד בנושאים המהותיים שהם למעשה גורלים לא רק לישראל, גם לארצות הברית. שורה של שרים וחברי כנסת מהקואליציה מתחו ביקורת על הבית הלבן. השר מיקי זוהר טען שביידן נפל קורבן לפייק ניוז. השר אחר דאג להבהיר, ישראל היא לא עוד כוכב בדגל של ארצות הברית. יחסי ישראל ארצות הברית כל כך חזקים שאף הצהרה כזו או אחרת לא יכולה לטלטל אותם. הדבר הזה הוא עמוק דרך אגב, הוא יותר חזק מכל הנשיאים ומכל הממשלות. אבל אולי זה שורש העניין, אולי ישראל כבר לוקחת כסוג של מובן מאליו את העובדה שכל מטוסי הקרב של מדינת ישראל הם מתוצרת אמריקנית, את העובדה שבכל שנה ישראל מקבלת 3.8 מיליארד דולר. אולי אנחנו לוקחים את זה כמובן מאליו. הערכה עצומה שיש לנו לארצות הברית היא רק הולכת ומתחזקת. ישראל בסך הכל אסירה תודה לארצות הברית על כל מה שהיא עושה למעננו, אבל אנחנו גם, והם יודעים זאת, עושים הרבה למענם, כי השיתוף הוא שיתוף אסטרטגי הדדי. אתה חושב שארצות הברית מתערבת בעיניך יתר על המידה בענייני הפנים של ישראל? יש כאן סוג של מעורבות שהיא די חריגה, כי בסך הכל מדובר בחקיקה ישראלית, על בסיס הכרעות של אזרחי ישראל בבחירות, אבל עובדה היא שזה לא רק הממשל האמריקאי, אנחנו שומעים מכל מנהיג שהוא ידיד ישראל, כולם רוצים שהסאגה הזאת, הקשה, הכל כך כואבת, תהיה מאחורינו, ורק ידידים חושבים על טובתנו כשהם אומרים זאת. כחלק מהסיכומים שאפשרו את דחיית החקיקה עד לכנס הבא של הכנסת, הוחלט גם להקים גוף ביטחוני חדש, משמר לאומי, שיהיה כפוף ישירות לשר איתמר בן גביר. השר לביטחון לאומי מאמין שיש אפשרות לעשות הרבה יותר, פחות מבין מה הביקורת על זה שיש גופים באחריות שר. צהל כולו הוא באחריות שר הביטחון. האם זה מיליציה פרטית של שר הביטחון? האם הוא עושה בשימוש לטובת אג'נדות אישיות? וכנ"ל עוד גופים כמו השב"כ והמוסד, שהם גופים של מיליציות של ראש הממשלה. המשטרה היא בסך הכל באחריות השר, אני הייתי שר. גופים עם אתוס, עם רקורד, עם ניסיון של שנים. נכון, אז אני אומר, זה מה שצריך לבנות. ובזמן שהממשלה הזו מתקוטטת עם הממשל האמריקני, יש עוד דברים שעליהם ישראל וארצות הברית רוצות לדבר, בעיקר איראן. כאשר בטהרן רחוקים רק כמה שבועות, מאורניום מועשר, המספיק לפצצה. אנחנו לא נשלים עם
חציית רף מסוים שאנחנו קובעים אותו לעצמנו, אבל מקווים שהעולם ירתיע, בעיקר באמצעות איום צבאי אמין על איראן. ואת האיום הצבאי האמין הזה יכולה להוביל מדינה אחת, ארצות הברית. היא למעשה עומדת במבחן המרכזי. אם היא לא תעמוד במבחן, ישראל יודעת להגן על עצמה בכוחות עצמה, וזה מה שנעשה. תודה רבה לכם. ודווקא בעת הזו, בתקופה הרגישה מבחינה ביטחונית, החליט ראש הממשלה נתניהו לפטר את שר הביטחון גלנט. מהמידע שאתה חשוף בפניו, האם ישראל יכולה להחליף שר ביטחון בעת הזו? ראשית, גילי, אל תספחי אותי בעניינים מפלגתיים ובעניינים פוליטיים, ביחסים בין ראש הממשלה לבין שריו. זה הדבר האחרון שאני מותר לי לעשות. את שואלת אותי אבל על הביטחון. אני יכול לומר לך שביטחון ישראל מופקד בידיים אמונות של ראש הממשלה, של שר הביטחון, של חברי הממשלה, של כל הנושאים בעול בזרועות הביטחון, הוא לא נפגע. וככל שתהיה החלטה של ראש הממשלה לכאן או לכאן, הוא גם לא ייפגע בהמשך. אויבים שלנו מסתכלים ואומרים, אולי בעת כזו אפשר רגע לראות, יש כאן הזדמנות של חולשה. ולכן אנחנו באמת מזהירים בכל הגזרות. אל תפרשו את המערכה הפנימית הלגיטימית שיש על הנפש של הדמוקרטיה ועל האופן שבו אנחנו בסופו של דבר נגבש את האיזון הנכון בין הרשויות השונות לבין חולשה פנימית, ההפך. לוויין הריגול החדש של מערכת הביטחון שוגר הלילה לחלל בהצלחה. המטרה העיקרית, המלחמה נגד הגרעין האיראני, עם יכולות מתקדמות, הקפת כדור הארץ בזמן קצר גם מעל איראן, גם מעל סוריה, וצילום בכל תנאי. איתי בלומנטל, כתבנו הצבאי, עם תיעוד השיגור הזה והפרטים. קצת אחרי השעה 2 בלילה, מערכת הביטחון הישראלית שיגרה בהצלחה לחלל את לוויין הריגול אופק 13, אחרי שנים של פיתוח והכנות שנמשכו כשנה. התעשייה האווירית ומערכת הביטחון הציבו הלילה עוד עין שומרת על מדינת ישראל מהחלל. יכולת ייחודית זו מצטרפת לסדרת הלוויינים של התעשייה האווירית, המעניקים למקבלי החלטות את המידע הרגיש הנדרש בהגנה על מדינת ישראל. הלוויין שוגר מבסיס חיל האוויר בפלמחים לכיוון הים, תנועת המטוסים בנתב"ג הוסטה צפונה, ומטוסי חיל האוויר אספו נתוני שיגור הרחק מחופי ישראל בים התיכון. גם שר הביטחון גלנט הגיע לצפות בשיגור. מדובר בלוויין תצפית מבוסס מכה מהמתקדמים בעולם, תוצרת התעשייה האווירית, שאינו תלוי בתאורה חיצונית, אלא יכול באמצעות קרן אלקטרומגנטית שהוא שולח מחלל, להפיק צילומים באיכות גבוהה, בכל מזג אוויר, ביום ובלילה. עם שיגור לוויין זה, אנחנו מוכיחים שוב את עליונות ישראל בחלל. בו זמנית אנחנו מייצרים את קפיצת המדרגה המבצעית, טכנולוגית, מערכתית, להיות מוכנים לשימור ושיפור עליונות החלל של מדינת ישראל בעשור הבא, ב-20 שנה הקרובות. בחלל הצטרף הלוויין החדש לעוד לווייני תצפית שמפעילה מערכת הביטחון הישראלית. הוא צפוי לעבור מעל מדינות ואתרים שמעניינים מאוד את ישראל, איראן ומתקניה הגרעיניים, סוריה ולבנון, ועוד יעדים ברחבי העולם שנמצאים בנתיב מסלולו בחלל, שהקפתו תארך כ-90 דקות. אופק 13 הינו לוויין תצפית מהמתקדמים מסוגו בעולם, המשלב טכנולוגיות כחול לבן פורצות דרך ויכולת תצפית מכ"מית ייחודית המאפשרת קבלת מודיעין בכל מזג האוויר, יום ולילה, וכך להביא שיפור נוסף ביכולת המודיעין האסטרטגי של מדינת ישראל. השיגור עבר בהצלחה, בהתאם לתוכנית, גם האינדיקציות הראשונות מהלוויין מצוינות. בשבועות הקרובים נשלים את הבדיקות הטכניות ונקבל תמונות ראשונות לקראת העברת הלוויין לשימוש מבצעי בצה"ל. בשבועות הקרובים יעבור הלוויין מאחריות משרד הביטחון לאגף המודיעין של צה"ל ויחידת 9900, שתאסוף באמצעותו מודיעין חזותי לצורכי תקיפות ואיסוף מודיעין למערכת הביטחון הישראלית. ועכשיו אנחנו עם הסיפור הזה אחרי חשיפת כאן חדשות. פיפ"א מודיעה שאינדונזיה לא תארח את המונדיאליטו, גביע העולם בכדורגל לנבחרות עד גיל 21. ויואב ברוביץ', ראש תחום הספורט, אתה מצטרף, אתה חשפת, יואב, את החרם שם על הנבחרת שלנו, שהביא בעצם להחלטה הזאת, מביא עכשיו עוד פרטים.
כן, מיכל, לפני שבוע חשפנו שנבחרות אינדונזיה ועיראק מציבות תנאי לפיפ"א, אנחנו לא רוצות לשחק נגד ישראל. זה הכניס את פיפ"א למצוקה. במקביל, מושל בלי אמר, אני לא רוצה לארח את ישראל בבלי. אז מה שפיפ"א עשתה זה, היא ביטלה את ההגרלה, גם את זה חשפנו בסוף השבוע, והיום היא מוציאה הודעה, אמר אישה, חסרת תקדים, המונדיאליטו לא יארך באינדונזיה. פיפ"א לא מפרטת את הסיבות, אולי גם היא לא תפרט בעתיד, אבל אנחנו יודעים שכל המחלוקת הייתה בשבוע עשרה ימים האחרונים סביב הסוגיה של ישראל. אינדונזיה, המדינה המוסלמית הגדולה בעולם, תומכת באופן מוחלט בפלסטינים. הנשיא שם לא התבטא בעד ישראל, לא התבטא בעד אירוח ישראל. אינדונזיה בסוף כן רצתה מאוד מאוד לארח את הטורניר הזה שהיא מתכוננת אליו שנים, אבל פיפ"א חששה מכל העניין התדמיתי, מכל העניין גם הבטיחותי של להבטח את נבחרת ישראל כראוי, והיום היא מוציאה את ההודעה. בעוד שישה שבועות המונדיאליטו כנראה יערך, אבל במקום אחר. המדינות שמאוד רוצות לארח עכשיו את הטורניר הזה הן קטר, פירו, גרמניה, ארגנטינה. הולך להיות מאוד מעניין, אבל אין ספק שמדובר בסיפור בינלאומי מאוד גדול. המונדיאליטו לא באינדונזיה, אבל ישראל כמובן תשחק בטורניר היוקרתי הזה. תודה רבה, יואב. ועכשיו הדור הבא מגיע לבתי החולים. בדיקות מעבדה כבר לא יעמדו בפקקים, אלא יוצאו באמצעות רחפנים. היום היה הפיילוט הראשון בבית החולים רמב״ם, וכן ביאר כתבנו מביא הצצה ראשונה. הרחפן הזה הוא עמס היום במנוע דם, המריא מהמנחת של בית החולים רמב״ם בחיפה, ונחת יותר מ-25 קילומטרים משם, במרכז הרפואי לגליל בנהריה. היום אנחנו סללנו כביש בשמיים. הכביש בין רמב״ם בחיפה לבית חולים גליל מערבי בנהריה. לייצר רשת נתיבים ארצית באמצעות יצירת תשתית, טכנולוגיה ורגולציה שמאפשרת טיסות ארוכות טווח שיכולות לשמש את מערכת הבריאות. זה פיילוט ראשון שאליו נערכו זמן רב, ובמהלכו שילבו זרועות גופים רבים. אולי זה גם צעד ראשון לעבר עתיד שיכלול הרבה אפשרויות שמציטות את הדמיון. לייצר כלים שעם זיהום אוויר הוא יותר נמוך, כדי לשנע, כל מיני חבילות קטנות. עברנו מ-2.5 קילו לחבילות של 30 קילו, ובעתיד אף לחבילות לרחפנים שמאפשרים הטסה של 200 קילו והטסת אנשים. כן, כן, שמעתם נכון, גם הטסה של בני אדם. זה כלי שיגיע לפה בחודשים הקרובים. אם מישהו ירצה להגיע מלונדון לשדה תעופה רמון, להמשיך ישירות בתוך שדה תעופה, לעלות על רחפן ולהגיע לעיר הסמוכה, במקרה הזאת אילת. אבל לפני שאתם מחפשים את השאטל המעופף הקרוב אליכם, המקום הראשון שבו ינסו לממש את המיזם הזה הוא בבתי החולים. הם כבר משוועים ליום שבו הטכנולוגיות הללו יהיו זמינות באופן קבוע, ולאחר כ-3 שנים שבהם הן נבחנות בניסויים בסדרי גודל קטנים יותר. הפיילוט שהוגדר בהצלחה היום בין בית החולים רמב״ם והמרכז הרפואי לגליל כבר נחשב לפריצת דרך. רק השבוע היה איזה אירוע של פצוע שהיה צריך, כתוצאה מהתאונה שלו נוצר קרע באבי האורקים, הוא היה צריך איזה אמצעי מאוד מסוים, והמתינו למעלה משעה שהציוד הזה יגיע. וזה זמן קצר יחסית, להתאמים על הזמן הוא הרבה יותר משמעותי וארוך. במהלך הטיסה כולה, הרחפן נשלט ממרכז שליטה שנמצא בקרקור. הדרך לקחה פחות מחצי שעה, לרכב שיצא באותו הזמן נדרש פרק זמן כמעט כפול. לא כל בית חולים מחזיק בידו בנק דם, או מחזיק סוגי מנות ומרכיבי דם אחרים. אף אחד אמנם לא ממהר להתחייב מתי רחפנים כאלו יוכלו להיכנס לשימוש קבוע, אבל הערכות האופטימיות מדברות על התחלה כבר בשנים הקרובות ומעבר לשימוש נרחב עד לסוף העשור הקרוב. חשש מתחלואה ומהתפרצות של חצבת בישראל, עם שיעור מחוסנים אצל תינוקות שהולך ויורד באופן ברור, כתידור ראש תחום הבריאות, את עם הנתונים האחרונים שמדאיגים מאוד את משרד הבריאות. כן, שלום מיכל. לכן יש ירידה בכיסוי החיסוני בישראל לווירוס החצבת. כך עולה מנתונים של משרד הבריאות שאותם אנחנו מפרסמים הערב. זה וירוס החצבת מדבק מאוד, הרבה יותר מקורונה למשל. הוא מסוכן לאוכלוסיות בסיכון, גם לנשים בהיריון, כי עלול לפגוע בעובר. מקבלים אותו עד גיל 2 תינוקות בישראל. והירידה בשיעור החיסוני הוא בעיקר במקומות כמו, במחוזות כמו ירושלים ואשקלון. שם יש ירידה של יותר מ-5%
בשיעור הכיסוי החיסוני מ-2018 עד 2022, ירידה גדולה בארבע שנים, אבל גם ירידה אנחנו רואים במחוזות כמו תל אביב, המרכז והדרום, גם שם רואים ירידה וזה מטריד, כי עלולים לראות התפרצויות במקומות שבהם יש כיסים של כיסוי חיסוני נמוך, כי צריך שיעור גבוה של חיסוניות בשביל חיסון עדר בחצבת, לפחות 97%, ואנחנו ממש מתרחקים מזה במקומות מסוימים, וזה החשש במשרד הבריאות, וזה על רקע גם התפרצויות בכל מיני מקומות בעולם. ארגון הבריאות העולמי מדווח כל יום על עוד מקומות שיש בהם התפרצויות. לאחרונה יש התפרצויות גם בארצות הברית, וכשאנחנו פונים למשרד הבריאות, הם אומרים לנו בתגובה לדברים האלה, כי משרד הבריאות פועל במספר דרכים להעלאת הכיסוי לחיסונים בשל מגמת הירידה העולמית, גיוס כוח אדם נוסף ותגבור תחנות טיפות חלב לצד פעולות ההסברה לציבור, ועבודה מול רופאים בקופות החולים להעלאת המודעות לחיסוני החצבת. מיכל. קטי, תודה רבה. תודה. ועכשיו לסדרת הכתבות החלום ושברו על הסכם אוסלו שהיה אמור לשים קץ לסכסוך עם הפלסטינים. בפרק הרביעי והאחרון נורית יוחנן יצאה למזרח ירושלים ולרמאללה כדי להבין איך רואים את ההסכמים שהתנפצו הפעם מהצד הפלסטיני. הנה הכתבה. هاي الجواز الفلسطيني جوازي يعني بالنسبة إلي مهم جدا إنه لما أروح أسافر في العالم يعرفوا إنه مكتوب هو مكتوب البلاستينيان أوثوريتي كان بالنسبة إلي يس أنا فلسطيني ومكتوبي بشكل رسمي كانت خيبة أمل ما كان في خيارات أخرى يعني غير المواجهة الضغط على الناس بشكل عام وانعدام الأمل واليأس فبيكون هناك انفجار كبير هاي دورة بتشوفيها لحد حدود الخليل هيك لما أنا كنت صغيري هاي كانت كلها أراضي زراعية كلها أراضي زراعية يعني ما كان فيها مباني أبداً يعني أنتم كنتم البيت الأخير يعني؟ كنا البيت الأخير فعلاً الناس تقول لهم بعيد أنتم وين أنتم بعيد هودة أبو أركوب هيتا نهارة بات 17 بخفر دورة كشيخلة الانتفادة الرشونة هاي إمي الصور القديمة بالسبعينات لما بتكوني بنت صغيرة ولسه بتروحي على المدرسة وإشي ما حدا بيحكي لك إنك فلسطينية ممنوع تابو في ليلة من الليالي أبوي راح جاب العلم وخباه العلم الفلسطيني خباه في البيت هون رحت حملت العلم حضنته ونمت والعلم في حضني وأنا عيط لأنه أول مرة بعرف إنه أنا فلسطينية הסיפור של אוסלו הוא בעצם שני סיפורים, אחד ישראלי ואחד פלסטיני, עם שתי התחלות שונות. אצל הישראלים, אוסלו מתחיל במדשאת הבית הלבן, אולי בשיחות שהחלו שנתיים קודם. אצל הפלסטינים יש אירוע אחד וחשוב הרבה יותר שקדם לכל זה, האינתיפאדה הראשונה. احنا هلا العالم شافنا هذا بالنسبه لنا انتصار صارت كلمه فلسطين تنذكر ما كانش في حدا يحكي فلسطين ممنوع مش اتخيلت ايموتين هي الدور شلا الصايرين والصايرات شجروا بشتخين تام ايموتين شبيكوتههم اجيو السيخوت واخزره של הנגת אשף המבוגרת לארץ في حدا كان يتخيل انه ابو عمار بده يرجع على البلد لا يعني احنا المفروض هلا القياده هاي تحترمنا لانه بنضالنا الشعبي رجعنا ساري نسيبه مرشي فتح بشتخيم بالانتفاضه الاولى هيا شام كسمخوت ابرا لعرفات بتونسيا الجانب الفلسطيني في المفاوضات ما كانش بيقدر من حاله ما كانش عنده يمكن الثقه بحاله كافيه اخي اكثر من سنه של مساء ومتان הגעתי למסקנה שאין זה בכוחם. הם לא הגיעו למדריד בלי החלטה בתוניס. הם לא פעלו בלי פקסים ובלי טלפונים.
كسبايه كامراهات يعني حسيت بعد اوسلو بعد يعني اجل كياده من باغا انه تمشنا تماما حطينا على الصف صار اي حدا من هذول العائدين بيمثلنا ولو كان في مراجعه انا بتصور كان بنكون احنا اللي في الداخل مفيدين اكثر للي بتفاوضوا في اوسلو بمعرفه واعطاء تفاصيل ووضع امكانيات وحدود وطرق اللي ممكن كانت تساعد انه اوسلو تكون افضل. كنا قاعدين هون نتفرج على التلفزيون ونبكي البكاء اللي ابوي وانا واخوتي بكينا لانه خلص اخيرا نصير دوله واخيرا نتحرر واخيرا يصير لنا كيان وباسبور. بالنسبه لي خلص انا حسيت انه وصلنا. מדווחים מרצועת עזה כי שם יצאו התושבים לרחובות בהפגנות שמחה על חתימת ההסכם. הם קיבלו את פניהם של האסירים המשוחררים בבואם חזרה הביתה. كم سنة كنت في السجن؟ بالمرة الثانية 18 ونص وقبلهم 4 وكمان شوي هيك يعني كلهم تقريبا 22 ونص. وانت اليوم قديش عمرك؟ 51. يعني نص تقريبا نص عمري نص الحياة في السجن. أمجد أبو لطيفة هو أحد من أتام ألفي أسيرين بتخونيين شاشتخروا بمسكرة أوسلو. لما كانت المقاطعة سجن أنا كنت مسجون بالمقاطعة وبعد كم سنة أنا كنت أشتغل في الأجهزة الأمنية اشتغلت في المقاطعة وكنت مقتنع أنه أنا وجودي بأجهزة الأمن بيحمل اتفاق وبيحمل عملية سياسية. אבל זו לא הייתה הפעם האחרונה שהיה בכל. האינתיפאדה השנייה הצטרף לגדודי חללי אל-אקצא ונכלא שוב ל-18 שנה בגין פעילות טרור. בדא אל-אמל לימות פי ג'וואנה ותווג'ת אל-אמור תתזכרי למה פשלת מפעודות קם דיוויד ופג'ר אל-וודע. בדאה באיתפאק אוסלו, יעני, פי 95 כאנו חמאס בתיסווי, יעני, עמליית, יעני, דאחל ישראל וכדה, יעני. صحيح صحيح بس ولكن كان انا بذكر لما كان بصير انفجار كان رابين بزور مكان الانفجار وبيحكي انه لن نسمح لهؤلاء الناس انهم يقتلوا عمليه السلام يعني كان الطرفين بيفهموا انه يعني حماس شو بتفكر. חמאס החל להרער מהר מאוד על אותה הצהרת עקרונות עם אש"ף שהתרכזה בגדה ובעזה ובפועל סימלה ויתור על פלסטין מהירדן לים. הישראלים הכירו אז מקרוב את המושג פיגוע התאבדות. שלום רב. עשרות נפגעים בפיגוע חבלני קשה הבוקר באוטובוס דן בלב תל אביב. באוטובוס בקו מספר 5. שלום רב לכם, פתחנו מהדורה מיוחדת, פיגוע חבלני ברמת גן. עדיין מפנים גופות מהאוטובוס. ממש תחת לברוצת היהלומים ברמת גן, אירע פיצוץ. עבור הפלסטינים על שטח שנידון באוסלו, הגדה המערבית ורצועת עזה היה המקסימום שאפשר לוותר עליו, וגם זה רק לדעת חלקם. עבור הצד השני זה ממש לא היה סוף הסיפור. את פתרון הקבע אנו רואים במסגרת שטח מדינת ישראל שיכלול את מרבית שטחה של ארץ ישראל. אנו רוצים שתהא זו ישות שהיא פחות במדינה ואשר תנהל באופן עצמאי את חיי הפלסטינאים הנתונים למרותה. וכך התגלגלו העניינים עד לעצרת בכיכר מלכי ישראל. نتفرج على المظاهره اللي في تل ابيب واحنا نتفرج مبسوطين انه يا الله هي كل الاسرائيليين كميه البشر اللي كانت خلص احنا صرنا على السيم بيج وبيغنوا للسلام في وسط تل ابيب وفجاه
ورصاص يمكن بطخوا بلكي هم زينا بطخوا في الهواء ما احنا في الاعراس بنعمل ايه شو اللي صار والاسعاف وبعدين بالعبري ومش فاهمين ولا اشي رابين انطخ رابين انطخ انا وقتها اقتنعت تماما انه اسرائيل مش جاهزه للسلام وانه في مشكله في داخل اسرائيل مش عندنا المشكله وللاسف نجح انه يقنع الاسرائيلي انه ما في هناك رغبه فلسطينيه بعمليه سلام وانا بعرف انه على الجانب الفلسطيني وعلى الجانب الاسرائيلي بدل ما انه يكون في شهر ورا شهر سنه ورا سنه زياده في الثقه المتبادله كان العكس يصير وكان ينعكس מה שקרה אחר כך הוא בעיני הפלסטינים התוצאה הטבעית. עוד אינטיפאדה כואבת הרבה יותר, ועוד מסעים ומתנים שהסתיימו ללא תוצאות. 3 מיליון פלסטינים שמתגוררים היום ביהודה, שומרון ועזה, עוד לא נולדו כשרבין וערפאת לחצו ידיים. המונח שנשמע אצלם יותר ויותר, מדינה אחת. מי שייפין אמל פי חל לדולתן בסבב אלי בסיר על ארד, ואינו מפישי תוואסול, بين الأرض اللي منسميها فلسطين فهم بيفكروا إنه يمكن الحل أنا برأيي إسرائيلياً وضعكم أخطر بكتير من وضعنا إحنا ليش؟ بصراحة لأنه بشعر إنه إسرائيل عندها مشروع بدت فيه اللي هو الصهيونية ولا زالت بحاجة إنها هي تنجح في إنها تثبته هلأ الأحداث اللي بتمر عليها ما بتدل على انها قاعده بتنجح ממרחק השנים אפשר לומר שתקוות רבות מדי נתלו באוסלו ההסכם הזמני שנכתב עם הנהגה פלסטינית גולה אבל מאז המגמה התהפכה ותקווה לעתיד שיראה אחר מזה של 30 השנים האחרונות כמעט ואין لما تحكي مع الاسرائيليين بقول لك انتوا خذلتونا الفلسطينيين خذلتونا وين انتوا انتوا برضو حطيتوا حالكم كيسار في بابل ونفس الاشي عندنا هون القياده حطت نفسها في رام الله زي تل أبيب بابل ورام الله بابل ونسي شو اللي عماله بصير على الأرض انت بتسكن اليوم يعني بجانب الحاجز أوفر جانب السجن أوفر بتشوفه يعني من الشباك بشوفه طبعا بشوفه يعني هذا الواقع فيه هون سجن فيه هون جدار فيه هون حاجز فيه هون مستوطنة رام الله هيك يعني هيك الحياة حياة الفلسطيني أصبحت سجن كبير انت شخصيا تفكر انه في امل للعمليه السياسيه يعني لا اليوم انا يعني رغم قناعاتي انه هذا الصراع مش ممكن ينتهي عسكريا يعني مش ممكن ينحسم عسكريا يعني لا اسرائيل تستطيع انه تحسم الصراع معنا عسكريا انه تقتلنا جميعنا يعني مستحيل وبالمقابل احنا ما عندنا القدره نهزم اسرائيل عسكريا بس ولكن حتى ينتهي لازم يكون في هناك شريك ואנחנו רוצים לחזור עכשיו ולהתעדכן בהתפתחויות במשבר החריף בין ישראל לארצות הברית, אחרי שדיווחנו שהבית הלבן לא מרכך את המתקפה של ביידן על נתניהו. נתן גוטמן, אתה בבית הלבן עם המסרים היותר מרוכחים שיוצאים בדקות האחרונות. כן, מיכל, הטון קצת משתנה כאשר אומרים את זה דוברי הממשל. אנחנו שומעים כאן מעל הדוכן את דובר המועצה לביטחון לאומי, ג'ון קרבי. הוא לא משנה את התוכן של הדברים שאמר ביידן אתמול, אבל אומר הנשיא ביידן מעריך את ראש הממשלה נתניהו, רואה דברים חיוביים גם בהצהרה של ראש הממשלה נתניהו, כמו למשל המחויבות שלו למצוא פשרה והעובדה שהוא מביע הערכה לביידן, והוא אומר בגדול בשביל זה יש חברים, אנחנו חברים הרבה שנים, ישראל היא ידידה חשובה, ובין חברים אפשר להגיד גם דברים כאלה, כך שהוא מנסה קצת להרגיע את חילוקי הדעות האלה, למרות ששוב, בבסיס לא השתנה דבר, ארצות הברית חוזרת גם עכשיו בתדרוכים על הדרישות שלה מישראל, כלומר, לפעול להשגת הסכמה רחבה בעם, לפני שמתקדמים עם החקיקה הזאת, לנצל את פסק הזמן שעליו הכריז נתניהו, כדי להשיג באמת קונסנזוס בציבור, ואם רוצים גם באגף המתנות והסוכריות, הרי הזמנה לבית הלבן כאן נתניהו לא מקבל כרגע, ועדיין אומרים את זה פה בבית הלבן. מה לגבי שאר הישראלים שרוצים להגיע לארצות הברית בלי ויזה? גם כאן הייתה קצת אופוריה בישראל אחרי שהושלמו הליכי החקיקה.
בסטייט דיפרטמנט במקביל אומרים, ההליך עדיין לא הסתיים, יש עדיין פרטים שצריך לסגור, כך שישראל עדיין לא ברשימת המדינות הפטורות מויזה לארצות הברית. תודה רבה, נתן, על העדכון שלך. עניין אחר לגמרי עכשיו, אחרי שהציל את האחיין שלו ממפלסת שלג ונפצע קשה מאוד בעצמו, כוכב הנוקמים ג'רמי רנר בריאיון ראשון בספשייל שישודר בארצות הברית, הוא משתף בחוויה הקשה, הפציעות מתאונת השלג והשיקום שלו נגמר. מיכל רשף עם הדיווח. A superhero of the Avengers, fearlessly taking on any fight. An ordinary man with a strength that never gives up. הקדימון לראיון עם ג'רמי רנר נראה כמו קדימון לאחד מסרטי האקשן שלו, אבל במקרה שלו, המציאות התעלתה על כל תסריט. Do you remember the pain? Oh, all of it. Yeah, I was awake through every moment. בראיון ראשון מאז התאונה, סיפר רנר לדיין סויר על התאונה הקשה שעבר לפני כשלושה חודשים, כשזינק להציל את אחיינו ממפלסת שלג שהידרדרה ונפגע בעצמו. Just perfectly see him in a pool of blood coming from his head. And I ran up to him, you know, I didn't think he was alive. I do it again. You do it again? Yeah, I do it again. Because it was going right at my nephew. Someone's been run over by a snowcat. Hurry. He's been crushed. There's a lot of blood over here. He is in rough shape. Oh. Keep breathing, man. Keep fighting. בימים שאחרי התאונה לא היה ברור כיצד הוא יצא ממנה, אבל הוא הוכיח לעולם שנחישות מנצחת כל שבר, והיו הרבה כאלה. 8 ribs broken in 14 places. Yeah. Right knee, right ankle broken, left leg tibia broken, the left ankle broken, right clavicle broken, right shoulder broken. And they're like, what's my body look like? Am I just going to be like a spine and a brain, like a science experiment? רנר בן 52 הוא אחד הכוכבים המוכרים כיום בארצות הברית, ב-2009 היה מועמד לאוסקר על תפקידו בסרט מטען הכאב. Interesting. What's he doing? I'm gonna die. I'm gonna die comfortable. ובשנים האחרונות מחכב בסרטי הנוקמים שוברי הקופות של מרוול בתפקיד הוקאי, עין הנץ. You're Hawkeye. How the hell are you? אחרי התאונה הוא עבר תהליך שיקום ארוך, אבל עם הרבה עזרה, הצליח לשוב ולעמוד על הרגליים. That's seriously cool. And you're totally doing the walking motion. Correct. I heard that you had, in sign language, you said to your family, I'm sorry. Yeah. Sorry. I chose to survive. You're gonna kill me? No way. עכשיו הוא חולם לחזור שוב לסט הצילומים, לחברים וגם לפעלולים. I've lost a lot of flesh and bone in this experience, but I've been refueled and refilled with love and titanium. אמנם הסרט שאליו נקלע ג'רמי רנר זכה לסוף טוב, אבל במקרה שלו לא היה צריך תסריטאי, אלא הרבה מזל. You look at the mirror and do you see the same face? No, I see lucky man. עוד רגע תחזית, אבל קודם לתמונות האלה, עונת הרחצה כבר כאן, היא נפתחה היום באופן רשמי ותימשך עד חודש אוקטובר, אז מהיום אפשר לרחוץ בבטחה, גם שירותי ההצלה חוזרים לחופים, רק נשאר כמובן להקפיד על שעות הרחצה הקבועות ורק בחופים מוכרזים, אל תשכחו. עכשיו התחזית. התחזית בחסות. פסטיבל חיפה הבינלאומי להצגות ילדים. חול המועד פסח בתיאטרון חיפה. פרימה בלרינה, נטליה אוסיפובה, במופע הבלט קרמן. כרטיסים בקופת בראבו. זו התחזית. ממחר ירידה ניכרת בטמפרטורות, הן יהיו נמוכות מהרגיל לעונה, בחרמון ירד שלג קל. בשבת תתחיל מגמת התחממות. התחזית בחסות. פסטיבל חיפה הבינלאומי להצגות ילדים. חול המועד פסח בתיאטרון חיפה. פרימה בלרינה, נטליה אוסיפובה, במופע הבלט קרמן. כרטיסים בקופת בראבו. ועוד לפני שנסיים, נזכיר לכם מחר, החל מהשעה 9, המשדר מיוחד בכאן 11, רגע ההכרעה במשפט זדורוב בשידור חי. תודה לאליית מרברגנות על ה... תרגום לשפת הסימנים את כל הכתבות והמשדרים שלנו תוכלו למצוא באתר וביישומון כאן, בעמוד כאן חדשות ביוטיוב וביישומון כאן בוקס לטלוויזיות חכמות.
ועכשיו הפרק האחרון בסדרת התעודה בשם האב, שבו מגיעה לשיא חשיפת דפוסי הפעולה בקהילה הסגורה הזאת שהנהיג הרב שיק ביבניאל. בעקבות שני הפרקים הקודמים התקבלו הרבה מאוד תגובות וגם עדויות על נישואי קטינים שממשיכים גם בימים אלו, בקשות לעזרה של יוצאי הקהילה והצעות לפעולה. אז בפרק האחרון נחשף הכאוס שמתחולל בקהילה החסידית המשווקת לפחות כלפי חוץ כקהילה מושלמת. אז רק עכשיו, לאחר מותו של הרב, ילדי הקהילה שיצאו ממנה בבגרותם מעזים לדבר על תרבות האונס ועל ההשתקה ועל כל מה שקורה בדלתיים סגורות. גם תעלומת המוטיבציה של מוישי, בנו של הרב, לדבר מתבררת עכשיו, למעשה גם הוא אחד הקורבנות. ערב טוב.